הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת ויקרא, עמודים למד דלת עד למד וב. אנחנו נמצאים בעוד צד איתת, המשך המאמר, ישראל מפרנסים להבין שבשמיים. למדנו שישראל שם עבדיו של הקדוש ברוך הוא מפרנסים להבין שבשמיים, שבסיבתם, בהיותם המעלים אמן, כוונה היא לנשמות הצדיקים, אז נשלמה הסעודה שלא מיגר. אז מי מקבל החסדים מסעודת השם? נשמות הצדיקים. שהם נמשכים מזעיר אנפין, הם מקבלים את החסדים מזעיר אנפין. אבל סתם ישראל לא מקבלים ממש מהחסדים הגבוהים של זעיר אנפין, אלא מהערת חוכמה הכלולה בחסדים בסוד ריח. למה? משום שתלויים במלכות. וריח, למדו, ששריח ניחוח להשם, שזה שתי מדרגות. ריח הוא הערת חוכמה, וניחוח הוא הערת חסדים מהימין. אז את הריח, שהוא הערת חוכמה, מקבלים כלל ישראל, והצדיקים מקבלים את הניחוח, שהוא הערת החסדים מהימין, שזה ממקום גבוה יותר. עוד צד איתת. תו פתח ואמר, הנה מה טוב ומה נעים, שבט אחים גם יחד. זכאין אינון ישראל, דלא יאב, לא נקוד שברכו לרב רבה, או לשליחה, אלא ישראל אחיד אנבי, והוא אחיד בהו. ומחביבות הדלהון, קרא לו נקוד שברכו, עבדין. הדאו דכתיב כי לי, בני ישראל עבדים, עבדיים. לבטר, קרא לו בנים. הדאו תכתיב, בנים אתם להשם אלוקיכם. לבטר קרא לו אחים. הדאו תכתיב, למען אחי ורעי וגומר. ובגין דקרא לו אחים, בא לשווה מדורי בהו, ולא יעד אמיניו. כדן כתיב, הנה מה טוב ומה נעים, שבט אחים גם יחד. עוד צדי, תת. הסולם. עוד פתח ואמר. הנה מה טוב ומה נעים, שבט אחים גם יחד. אשרם ישראל, שלא נתן אותם הקדוש ברוך הוא, לשר או לשליח, אלא ישראל אחוזים בו, והוא אחוז בהם. ומאהבתם, קרא אותם הקדוש ברוך הוא עבדים. מאיכן לומדים זה? מהפסוק. כי לי, בני ישראל עבדים, עבדי הם. האם זה הצורת קשר היחידה עם הבורא? אומר לא. לאחר כך קרא אותם בנים. דיינו, אחרי העבודה של עבדים, מגיעים לבחינת בנים. כפי הכתוב, בנים אתם להשם אלוקיכם. לאחר כך קרא אותם אחים. מאיפה את זה למדנו? מהכתוב, למען אחי ורעי. ומשום שקרא אותם אחים, רצה לשים שכינתו בהם ולא יסור מהם. כי אחים זה מלשון אחווה, ואחווה מבחינת זיווג תדיר, זה לא פסיק. אז כתוב, הנה מה טוב ומה נעים, שבט אחים גם יחד. אז בהתחלה עבדים, לאחר מכן בנים, לאחר מכן אחים. ואז מגיעים למדרגה של הנה מה טוב ומה נעים, שבט אחים גם יחד. אחים הם אמורים להיות מאותו אב או מאותה אם.
זאת אומרת, צריך להיות כלל שמשתף אותם. וכלל גדול מהפרטים. איזה כלל יכול לשתף בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, שהוא קורא לנו, לעם ישראל, אחים, כאילו יש משהו גדול ממנו ומאיתנו שיכול לחבר בינינו. מלא היינו אומרים שאנחנו אחים על ידי משהו שלישי שמחבר, אבל אם המשהו השלישי יותר גדול, משהו שיותר גדול למקום המשותף בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, מאשר הקדוש ברוך הוא לבד, מאשר אנחנו לבד. האם כך זה? יש מקום יותר גדול? התשובה? כן. האם אנחנו מודדים גדול או קטן מטעם המציאות? התשובה היא לא. כיצד אנחנו מודדים את זה? מטעם המטרה. המטרה היא להגיע להתנדקות, המטרה היא קבלת ההטבה השלמה, ההטבה הגדולה יותר, כמו שלמדנו באות הקודמת בצד יחד, היא גדולה יותר כאשר גם התחתון מעלה מן וגם התחתון שותף, אז העליון יכול כבר לקבל גר. זאת אומרת שהמקום של היחד הוא יותר חשוב מהמקום של כל אחד לבד, אפילו אם אחד הצדדים יותר גדול. אבל שוב, המדידה ביחס ליחד, היא לא ביחס לכל פרט לבד. ביחס לכל פרט לבד ברור שהקדוש ברוך הוא גדול יותר. אבל מה המקום המשותף? מה המקום היותר גדול בין אבא לבן? האבא? המקום של היחד בין האבא לבן? ודאי שהמקום של היחד. גם האבא רוצה את היחד. יותר מה שהוא רוצה רק את עצמו. עוד קוף. עוד קוף. ובצין הקדיש האחי אמר, הנה מה טוב ומה נעים וגומר, כידע את אמרת ואיש אשר ייקח את אחותו. ובספר דרב יבא סבא ואיש דקות שבריחו. נשר ייקח את אחותו דה כנסת ישראל. וכל כך למה? חסד הוא. חסד הוא ודאי, והוא כמוה. ועל דה, הנה מה טוב ומנעים, שבת אחים גם יחד, ועוד שבריחו כנסת ישראל. גם לרבות ישראל דלתתה. כדי אמרינן, דה בשעתה דה כנסת ישראל באחדותה בקוד שבריחו, ישראל דלתתה שריון מחדבתה גם אינון בקוד שבריחו. ובגן כך, גם יחד כתיב. ובספר דרב אמנון הסבא, גם יחד לרבות צדיק. בא בכנסת ישראל, דינו זיווג אחד, וחולה מילה אחד. והמאור הקדוש אמר כך, המאור הקדוש רשב"י הכוונה, הנה מה טוב ומה נעים וגומר, וכמו שאתה אומר, ואיש אשר ייקח את אחותו, מפרש דבריו, הוא בספרו של רבי יבא סבא אמר, ואיש, זה הקדוש ברוך הוא, אשר ייקח את אחותו, זו כנסת ישראל, וכל כך למה? חסד הוא. חסד הוא ודאי. וכבר העמדנו, דהיינו פירשנו זה, ועל כן. הנה מה טוב ומה נעים. שבת אחים גם יחד, כי זה חסד. דהיינו, על מי מדובר? הקדוש ברוך הוא וכנסת ישראל. גם, למה לא נאמר שבת ישראל יחד? הנה מה טוב ומה נעים. שבט ישראל יחד. כתוב, הנה מה טוב ומה נעים, שבט אחים יחד. למה וגם יחד, הוא אומר. גם לרבות ישראל שלמטה. כמו שאמרנו, שבשעה שכנסת ישראל באחדות, דהיינו בזיווג, פנים בפנים עם הקדוש ברוך הוא, ישראל שלמטה, הם שורים בשמחת בקדוש ברוך הוא. ומשום זה כתוב גם יחד. גם ישראל שלמטה. ובספרו של רב אמנון הסבא,
אומר גם יחד, לרבות צדיק, שהוא יסוד, בא בכנסת ישראל שהם זיווג אחד, וכן אומר גם יחד, כי יחד הוא מלשון אחד, והכל דיינו בית הפירושים הם דבר אחד. האם גם הולך על כלל ישראל, קדוש ברוך הוא בכנסת ישראל, או על יסוד שהוא הצדיק שעליו הוא אומר גם? מפרש בעל הסולם. הוא אומר שזה אותו פירוש, זה פירוש זהה. זה דבר אחד. מפרש בעל הסולם, נודע שיש בית מצבים במעלה. מצב האלף, הוא כשזירנפין מעלה אותה למעלה מחזה שלו. הוא מלבשת לקו שמאל דבינה, הוא ממשך את חוכמה. וזירנפין עצמו מלביש קו ימין דבינה, הוא ממשיך חסדים. זאת אומרת שכל אחד מהם עושה תפקיד אחר. שזה נקרא בית המאורות הגדולים. ובמצב זה, הייתה המלכות ביום דלת דמעשה בראשית. אז הנה הוא אומר. ואז היו נקראים זירנפין ומלכות בית המאורות הגדולים. כי הייתה גדולה כמו זירנפין. מה זה כמו זירנפין? הכוונה היא שהם קיבלו מאותו מקור, מבינה. וזה שמקבלים מאותו מקור, אז הם נחשבים לו גדולים. כי מי שמקבל מהעליון, אז הוא קטן ממי שהוא מקבל. אבל אם שהם מקבלים מאותו מקום, אז הם שווים בזה. הם גם נחשבים לאח ואחות. להיות. להיותם שניהם במדרגה אחת. יש להם אותו מקור שממנו הם מקבלים. זה ימין, אח, וזה שמאל, אחות. מבחינה זו נחשבים גם כן לדבוקים זה בזה. כי כל הבחינות שאין במדרגה אחת נבחנות לדבוקות זו בזו. שהוא סוד השתוות המדרגה. שדבקות פירושו השתוות. אמנם, המלכות הייתה אז בבחינת חושך ואחוריים. למה? מטעם ששמאל בלי ימין משפיע חוכמה בלי חסדים. וחוכמה בלי חסדים אינה יכולה להעיר. עד לפה מצב האלף. אז מה זה מצב האלף? אחים, בית המאורות, המלכות היא חוכמה בלי חסדים, לא יכולה להעיר. חושך. זה מצב האלף. מצב הבית, הוא, כי נמשך מצב הזה האלף, עד שהקדוש ברוך הוא, שעושה עוד קו אמצעי, אמר לה, לכי, ומעטי את עצמך. דיינו, שזירנפין שעושה עוד קו אמצעי, יעורר את הזיווג דור החסדים. על מסך דחריק שלו, הממעט את קו שמאל. זאת אומרת, היא צריכה להסכים, המלכות, שאוחזת בקו שמאל למיעוט. דיינו שצד הבריאה יהיה קטן מצד הבורא. ולא היה עוד אל המלכות במלא אחז וירדה משם. וחזרה ונבנתה מחדש על ידי אבבים וזירנפין מבחינת מחזהו למטה. עד שנעשית ראויה למצב הבית, שהוא זיווג זירנפין, ומלכות פנים ופנים. וירידה זו של המלכות מבחינת מחזהו למעלה למחזהו למטה, שחזה למעלה זה מדרגת זירנפין. וחזה למטה ירדה לשם לבחינת נוגבה נפרדת ממנו,
במקום שלמטה מחזה, נקראת בשם נסירה. כי הדבקות שהייתה למלכות בזיר אנפין, מטעם היותם במדרגה אחת, כבר נתנסרה. כי נחלקה מזיר אנפין למדרגה נפרדת מפני עצמה. עוד פעם, כי הדבקות שהייתה למלכות בזיר אנפין, מטעם היותם במדרגה אחת, כבר נתנסה. למה? כי נחלקה מזיר אנפין למדרגה נפרדת בפני עצמה. אז מה יותר גדול? מצב א' או מצב ב'? אז יש מעלה במצב א', יש מעלה במצב ב'. לכן אומר בעל הסולם, יש מעלה במצב א' יותר ממצב ב'. למה? כי היה לה יותר אור, הייתה חוכמה. כי במצב א', הייתה מקבלת חוכמה מקו שמאל דבינה. אף על פי שהחוכמה הייתה מהירה מחוסר חסדים, מכל מקום, מדרגה גדולה מאוד. ויש מעלה במצב הבית. על מצב א', מה המעלה? כי אף על פי שנתמעתה, ואינה יכולה לקבל עוד מקו שמאל, דיינו לא יכולה לקבל גר דחוכמה, אלא שמקבלת וק דחוכמה, המלובשים בחסדים מזיר אנפין. אמנם הם מהירים בפנים בפנים. זאת אומרת, יש יתרון. במצב א' יש חוכמה גדולה, אבל זה כמו קרח כפור שאי אפשר לקבל אותו. ואז הייתה בחושך, כי החוכמה הייתה ללא חסדים. ים עדי כפה, ים כפור, ולא יכלה להעיר. וכל זה אמור רק בהערת המלכות לתחתונים, ולא כלום בערך עצמה. הסבר ארוך, יפה מאוד אבל. אז עד לכאן הבנו שישנם בית מצבים למלכות. מצב א', חוכמה בלי חסדים. מצב ב', יש חוכמה אבל רק וק, זה חוכמה, אבל יכולה לקבל את האור הזה. יש לשאול על מצב א', מדוע הוא יותר גדול? למה המקום הוא זה שקובע בכלל את המדרגה? כי יש צד לראות בו יותר גדול. אני מבין, אני מבין את הטענה של של הזוהר. אני לא מבין למה, מה התירוץ, כי היא לא יכולה להשתמש בו. מה זה עוזר לה שאבא של העשיר, אם הילד הוא חס ושלום עם פיגור שכלי, והוא לא יכול להשיג שום דבר מהחוכמה של האבא, לדוגמה. אולי הדוגמה שלך היא לא כל כך נכונה. הרבש נותן דוגמה יותר טובה. הוא אומר, זה אדם שיש לו במקרר ובמקפיא הרבה מאוד אוכל. אוכל משובח, מן המשובחים ביותר שיש. כל מה שהוא צריך זה להשיג חסדים, להשיג טבח. ויש אחד שאין לו כלום, יש לו אוכל, אבל פשוט. יש לו טבח, אבל אוכל פשוט. אין לו תקווה להגיע לדבר גדול. הוא נשאר אדם קטן. תסתכל על ילד קטן. האם היית רוצה של ילדך, שעכשיו לא משתמש בשכל ובתבונה שלו ובפוטנציאל שתמון בו, ונאמר שהיה איזושהי מכונה שהייתה בודקת את תכונותיו של הבן שלך. והיו אומרים לך שיש לבן שלך תכונות נעלות של צדיק גדול, אבל הוא לא יכול לפעול את הצדיקות הזאת. לעומת, היו אומרים לך שהוא ילד רגיל, כמו כל הילדים.
מה היה עדיף? יש צד שבו, שהילד הוא עם פוטנציאל כזה גדול, אפילו שהוא לא בא לידי ביטוי, זה דבר יותר גדול. יש בזה צד יותר גדול. כי כעובדה, היית מוכן, והיית רוצה, והיית שמח, שהיה לך צד כזה. ולומר שאני אמר לך אחרת. נותנים לך צ'ק של מיליארד דולר. אבל את הצ'ק הזה אתה יכול לפרוע רק בעוד 10 שנים. ולחברה נתנו צ'ק של 50,000 דולר. אבל לא יכול לפרוט את זה מיד עכשיו. מה עדיף? מה היית מעדיף? לקבל מיליארד דולר לעוד 10 שנים? 50,000 דולר עכשיו. מה היית מעדיף? אם זה בהבטחה, עוד 10 שנים. הנטייה להגיד את זה, אבל אני כרגע לא בטוח בכלום. חוסר ישרות אינטלקטואלית, קוראים לזה. אם זה בטוח, אז עוד 10 שנים. גם אם זה ספק, אתה תיקח את עוד 10 שנים. לא רק אם זה בטוח ב-100%. גם אם יש איזשהו סיכוי של 50%, של 30%, של 10 מיליארד, של מיליארד, אתה תיקח את המיליארד. זאת אומרת... איך בן אדם מתחתן? כי הוא בטוח שיהיה לו טוב? לא. רק מתוך התקווה שיהיה לו טוב. בלבד טוב לו, אבל לא מספיק. רק מתוך התקווה שיהיה לו טוב. אין ביטחון. אתה הולך להוליד ילדים, אתה בטוח שהילד לא יצא עם פיגור שכלי? ויהיה לך לא טוב? לא. יש סיכוי כזה? יש לפעמים סיכוי כזה. זה עניין אמוני לגמרי. גם חתונה וגם... וסוד הערבה הרוחנית הוא סוד דינים. ויש בית מן הדינים. יש דינים דתחורה. מה זה דינים דתחורה? הוא סוד, הדינים הנמשכים מקו שמאל בהיותו בלי ימין. ונבחנים לערוות הזכר. ויש דינים דנוקווה. שם הדינים הנגלים עם הצמצום והמסך שנעשה במלכות. והם מכונים ערוות הנקבה. מה הדינים בזה? שמקבלים פחות. שזה עושה צמצום, ואי אפשר לקבל את האור, כמו דינים דקטנות. וזה אמרו, ואיש, זה הקדוש ברוך הוא, אשר ייקח את אחותו, היא כנסת ישראל. דיינו, שהקדוש ברוך הוא, שהוא סוד זעירן פין, ייקח את המלכות, ויעלה אותה למעלה מחזה, לבחינת אחותו, שהוא מצב א', שמצב הזה הוא אחוריים וחושך לנוקווה. אז למה התלוננה שלקחו אותה ממנה? כי למרות החושך הרגישה גדולה. ונבחן שזירן פינו מלכות דבוקים זה בזה. כי להיותם במדרגה אחת נחשבים לדבוקים זה בזה. ומצב זה נמשך עד והוא ראה את ערוותה. דהיינו, מה הוא ראה? דהיינו שהוא ממשיך המסך דחריק להזדווג עליו ולמעט קו השמאל. שזה מצב הבית. שאלו הדינים דה מסך דחריק נבחנים לערוות הנוקווה. דהיינו דינים דנוקווה, וההמשכה של הדינים נבחנים לראייה. זאת אומרת שהוא ראה
את הדינים דנו כבר. זה שכתוב, והוא, דהיינו זירן פין ראה, היינו המשיך. עשה זיווג, את ערוותה, את הדינים דנו כבר. שעורר בה על ידי המשכת המסך, והיא, היינו המלכות, תראה את ערוותו. היינו שהיא תראה את הדינים דדחורה. שמה הם? דינים שנמשכים מקו שמאל בלי ימין, חוכמה בלי חסדים. שאי אפשר לה לעמוד בהם. כל אחד רואה את הצד של הדינים שהוא לא יכול, שהוא חייב. להתפטר מאותם דינים. שמחמת זה נתעורר ברצון להיפרד או להתנסר ממנו. באופן שיש כאן בית סיבות לנסירת המלכות מזעיר אנפין. דבר מחודש. סיבה א' לנסירה היא המשכת המסך דחריק למעט קו שמאל. שפעולה זו דזעיר אנפין מרומזת בה כתוב והוא ראה את ערוותה. דהיינו ראה את הדינים דנוקבה. וסיבה ב' לנסירת המלכות מזעיר אנפין הוא מפני שכל זמן שהיא מלבשת קו שמאל דימה בלי ימין הרי היא שורת בדינים דתחורה הבאים מקו שמאל. שאינה יכולה לסבול. והוא רוצה להתנסר. והיא רוצה להתנסר. או להיפרד ממנו. למה? שזה סוד והיא תראה את ערוותו. כי מה הוא יכול לתת לה? רק וק. יש פה צמצום. מה היא רוצה? היא רוצה גר. וזה שכתוב, וכל כך למה? למה נעשו בית הפעולות הללו? תשובה, משום חסד הוא. חסד הוא ודאי. כי פעולות אלו גורמות שתעשה המשכת חסדים על מסך דחריק. והפעולה הזאת של המשכת חסדים על מסך דחריק, זו הפעולה השלישית. ואז, ונחרטו. דהיינו שמתנסרים ונפרדים זה מזה כדי להיבנות מחדש בזיווג פנים ופנים. זאת אומרת, הם לא יכלו להיות בזיווג פנים ופנים כל זמן שלא נתנסו. כשהם היו יחד, אם הם היו רוצים להיות בזיווג פנים ופנים, זה כמו אח ואחות, אסור. הוא גילה את ערוותה, היא גילה את ערוותו, הם חייבים להיפרד לשניים, לא להיות מאוחים. ואז כשהם זרים זה לזה וכל אחד מביא את עצמו ליחד מטעם בחירה עצמית, אז הם יכולים לבוא לזיווג של אהבה פנים בפנים. לכן גם היה הצמצום. שאמרנו נפרדה מהקדוש ברוך הוא, נפרדה מהאינסוף, ואז היא תבוא מצד בחירה לאינסוף. לכאורה, מה היה רע במצב הקודם? אז זה קצת דומה למה שקורה פה, רק במובן טיפה שונה. שעובר מצד אחד, יש לו אור עצום וגדול. איזה מצב זה? א' או ב'? א', יש לו אור עצום וגדול. רואה מסוף העולם ועד סופו, אבל לא יכול להשתמש בו. למה? אין לו חסדים. הכוונה היא, אין לו פעולה מצד עצמו, אין לו את כוח הבינה שהוא מצד עצמו. אז יש בו דינים דתחורה. מה יהיה הדינים דנוקבה? הדינים דנוקבה
שאחרי שיש צמצום, מתגלה ערוות הנקבה שהיא לא יכולה לקבל. מכיוון שהיא ניתה כמו עיגול, ועיגול לא יכול לקבל. זה מצב הבית. ומה יהיה מצב הגימל? שעכשיו כשהם נפרדו, יש את הרצון ליתר דבקות, ויש את העיגול, אז אפשר לבוא לזיווג. לפני כן אי אפשר. רק כשהנקבה נפרדה מהזכר, למרות שכשהיא הייתה אצל הזכר, היה לה אור גדול מאוד, אבל לא שלה. היא הייתה נתונה לו. אם לאדם אין בחירה, או הרגשת בחירה, אז הוא לא יכול להגיע לאהבה. לכן אנשים שואפים לחופש. אבל צריכים להבין שהחופש הוא בא בשביל היחד. זה גם אחד מהכלים שאדם צריך לקבל. זה מה שכתוב, ונחרטו, דיינו שמתנסרים ונפרדים זה מזה. כדי להיבנות מחדש בזיווג פנים בפנים, להשפיע לעיני בני עמם, היינו לעיני ישראל, שעיקר הכוונה הוא אליהם, שיקבלו מהם מוחין הנקראים העיניים. זה נקרא לעיני בני ישראל. אומנם, נעשה בזה תיקון נפלא, אשר אלו הדינים דנו כבר שעורר זיר אנפין במסך דחריק שלו, שבסיבתם נתמעט קו שמאל כנל. הם לא נתדבקו במלכות, אלא בזיר אנפין. עוד פעם. אשר אלו הדינים דנו כבר שנתעוררו במסך דחריק שלו, שבמסיבתם נתמעט קו שמאל כנל. הם לא נתדבקו במלכות, אלא בזיר אנפין. ולא נשאר במלכות, אלא דינים דדחורה. ולא נשאר במלכות אלא דינים דדחורה, והדינים דנו כבר נתדבקו בזיר אנפין. שמחמת הסעד דינים דנו כבר מן המלכות, יכולה המלכות להשפיע חוכמה וחסדים לישראל. וזה שמסיים הכתוב, ערוות אחותו גילה, אבונו יישא. דיינו שמפרש, למה נעשה תיקון הזה? אמור שהתדבקו הדינים דנו כבר בזיר אנפין. ואומר, שמשום שזיר אנפין גילה את ערוות אחותו, על ידי המסר דחריק, שהמשיך כנל, על כן, אבונו יישא. הוא הנושא הדינים והקלקול, הבא מחמת המשכה הזו, ולא המלכות. כי הוא קיבל על עצמו את החסרונות שלה, וזה שכותב, ועל דה, הנה מה טוב ומה נעים שבטחים גם יחד וכו'. גם לרבות ישראל שלמטה, פירוש. כי נדבר שישנה מעלה גדולה במצב האלף. שילביש המלכות לאימא, להיותה אז בחינת אחות לזיר אנפין וגדולה כמוהו. אשר במצב הבית איבדה כל זה. אמר לה, לכי מעטי את עצמך, אלא שהחיסרון שמה במצב הבית, שהחוכמה הייתה במצב האלף, אלא שהיה חיסרון שמה במצב האלף, שהחוכמה הייתה חשיכה ולא יכלה להעיר לישראל מחמת חיסרון חסדים, שעל כן התמעטה וירדה. ממדרגתה כדי להעיר לישראל. ולפיכך דוד המלך, שהיה מתגעגע למצב א' הזה, שהמלכות הייתה שם אחות לזיר אנפין במדרגה אחת, ואמר,
הנה, מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. אומר, היה מצב טוב שהיה הגדלות הזאת. למה היה כל כך טוב? הרי אפשר לקבל את החוכמה. כן, אבל הייתה גדלות. הייתה הרגשה של חשיבות, של מטרת הבריאה. דיינו בעת שמלכות וזירנפין היו אחים זה לזה במדרגה אחת, אבל גם יחד, שתהיה שם גם המעלה של מצב הבית. לכן אמר את המילה גם. הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים יחד. היה צריך להגיד, למה אומר גם? שאחים, כמו מצב האלף, שהיא גדולה, אבל גם, גם מצב הבית שיהיה, שאפשר לקבל את האור הזה. רוצה גדלות הזאת, אבל שאפשר לקבל אותה. לא גדלות שאפשר לקבל אותה. שהרי במטרת הבריאה יהיה כמו באינסוף חזרה, כמו מצב האלף, אבל אם גם. מה זה הגם? ביום הוא יהיה השם אחד ושמו אחד. שלכאורה הם כמו שהיה במצב א', הם מקבלים את כל האור, אבל לא בצורה קפואה, אלא עם חסדים. זה הגם של היחד. שתהיה שם גם המעלה של מצב הבית, שתהיה מלאה עם אורות להשפיע על ישראל. ולחיבור בית המצבים אלו יחד, היה מתגעגע. לא מתגעגע כי זה היה פעם, אלא מתגעגע שכך יהיה בעתיד. כי להרגיש שהיה פעם, זה גם התפיסה של מה שיהיה בעתיד. וזה שכותב, פעם הכוונה היא במחשבת הבריאה. וזה שכותב, גם לרבות ישראל דלתתא. מה זה לרבות ישראל דלתתא? כי אם יש זיווג פנים ופנים למעלה, אז אפשר להשפיע את האור לתחתונים. אם אין זיווג פנים ופנים למעלה, דהיינו אין אפשרות שהמלכות תקבל את האור, אז היא לא יכולה להשפיע למטה. זה היה בשעתה דכנסת ישראל באחדות בקודש הבריך, דהיינו בעת שהם בזיווג פנים ופנים, שהוא סוד אחד, שהוא מצב הבית. אבל מצב הבית עם הגדלות של מצב האלף. ישראל דלתת השריין בחדוותה. גם אינו בקודש בריחו, שגם הם מקבלים האורות. אז מן המלכות. אבל אם זה ים כפו, איך הם יקבלו? לא, יש גם את מצב הבית, אז הם כן מקבלים. ולחיבור בית מצבים אלו, היה מתגעגע דוד המלך. על זה אמר, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. איזה פירוש נפלא. וזה שכתוב גם יחד, לרבות צדיק בא בכנסת ישראל, דהינו זיווג אחד. שרב אמנון הסבא פירש, אשר המילה גם, זה גם עם מרבים, אתין וגמין, מרבים. שונה מאחין ורקין. אך ורק ממעיט. את וגם מרבה. אז אומר המילה גם מרבה. שגם יסוד הזירן פיר נקרא צדיק ישפיע בה. שיסוד ומלכות יהיו בזיווג אחד. כנוהג במצב הבית. ובית פירושים אחד הם, מדוע? היות ושניהם מצביעים על זיווג הזירן פינים המלכות. כדי לתת את האור לעם ישראל. אם אפשר עלו לסכם, מה ההבדל בין דינים דתחורה לדינים דנוקבה? וגם אם אפשר להסביר את הפסקה פה בטור ב' בעמוד למדי, שהוא אומר
אמנם נעשה בזה תיקון נפלא, אשר אלו הדינים דנוקבה, שעורר זרם במסך דחריק שלו, אין דה כאילו את הפסקה הזאת, והדינים דנוקבה נדבקו באיזה רנפין, מחמת עשרת הדינים דנוקבה, מה אומר פה? דינים דתחורה, זה דינים שיש קו שמאל, בלי ימין. דהיינו, יש חוכמה, בלי חסדים. אין חסדים. אין חסדים, הכוונה היא, שאין למלכות כוח מצד עצמה לעשות כלום. אין לה כוח פעולה, צד הבורא שבה, שהוא נקרא חסדים, לא קיים. שזה הכוח של הבינה. אז זה נקרא, דינים דתחורה. יש שם קבלה של תענוג, יש הרגשה של תענוג שם, הרגשה של אור? יש הרגשה שיש אור, אבל אני לא יכול לעשות איתו כלום. יש לי מוזיקה, לא יודעת איך ליהנות ממנה. יש לי מכונית, אני לא יודע לנהוג. יש לי הרבה כסף, לא יודע איך להשתמש בו, וכן הלאה. דינים דנוקבה, זה כשאין לי. אין לי, ואני צריך להסתפק במועד. ואני רוצה שיהיה לי, כי הרי אני רוצה להיות מאושר. זה מצב שיש לי ומצב שאין לי. שניהם לא טובים. דינים זה דחורה שיש לי ואין לי איך להשתמש. דינים זה נוקבה שאין לי, ואז אני גם לא יכול להשתמש. כי אין לי. אמרתי שזה דומה למצב של אין סוף ועיגולים. עיגולים, דינים דנוקבה. מצב של אינסוף, דינים דתחורה. עובר נמצא במצוקה. יש לו אור עצום, והוא לא יכול להשתמש. לכן הוא רוצה לצאת מהבטן. למה לא לצאת מהבטן? אם הוא רואה מסוף העולם ועד סופו. כי הוא מקבל רק בחיצוניותו, ולא בפנימיותו. הוא אומר, כל כך הרבה אור מראים לי שיש, ולא נותנים לי כלום. שמים לי תגלידה לפני פה ולא נותנים לי לנגוס. סוגרים לי את הפה עם ריצ'ראץ'. דינים קשים. אבל יש לי גלידה. אבל סגרו לי את הפה עם ריצ'ראץ'. אז אני רוצה לצאת החוצה. יצאת החוצה, מה אתה רואה? אין לך כלום, אתה לא יכול לעשות כלום. צריכים לקחת אותך, להאכיל אותך, להרים אותך, להזיז אותך. עיגולים. יכול לקבל רק דרך הקו. מה הפתרון? תתחברו חזרה. אתם צריכים להגיע לאותו מצב שיש הכל, אבל אפשר להשתמש. כי בצד שמאל יש לך את הכוח להשתמש, אבל אין לך אימה, אין אור. דבר, הלכתי, למדתי תמחות, למדתי מוזיקה, למדתי נהיגה, אבל אין לי אוטו, אין לי אימה לבשל, אין לי כסף, מה אני אעשה? כל הכישרונות יש לי. אבל אין לי כסף. אין לי חומרי גלם. והשני אומר, יש לי את כל חומרי הגלם, אין לי שום כישרון. תתחברו. עוד קוף א'. קוף א'. ותנינן דפרשתה דשמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, מהו אחד? דה כנסת ישראל, דה אחיד בה בקודש הבריחו. דה אמר רבי שמעון, זיוגד אתחר ונוקבה יקרי אחד. באתר דנוקבה שריה אחד יקרי, מהי טעמה? בגין דדחר בלנוקבה פלג גופה יקרי, ופלג לב אוחד. ואחד מתחברן כחד אתרי פלגי גופה, התאביד אוחד גופה ואוחדן יקרי אחד. ולמדנו בפרשה של שמע ישראל, השם אלוקנו השם אחד. הוא מבאר איך המילה אחד, מורה על הזיווג השלם, ואומר, שלמדנו בפרשת שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד. מהו אחד? זוהי כנסת ישראל, המתאחדת והקדוש ברוך הוא שהוא זירנפין, שאמר רבי שמעון, הזיווג של זכר ונוקבה, נקרא אחד. כי במקום שאנו כבר שורה, נקרא אחד, מהו הטעם? אבל נקראת אחד כשאנו כבר שורה.
ומשום שזכר בלי נקבה, נקרא חצי גוף. וחצי אינו אחד. וכשמתחברים יחד בית חצאים, בית חצאי הגוף, נעשו גוף אחד. ואז נקראים אחד. והם לא יכולים לקרוא אחד בלי שמתחברים. גוף בית. גוף בית. ואשת הקודש בריך עולה יקרי אחד, ורד דמילה כנסת ישראל בגלותה, וקודש בריך וסליק לאלה לאלה, וזיווגה התפרש, ושמע קדישה לא ישתך כשלים, ואחד לא יקרי, ומתה יתקרי אחד, ושתה דמטרוניתה תשתקח בה במלכה, והזדווגון כחדה, דה עוד הכתיב, והייתה לשם המלוכה, מן מלוכה, דה כנסת ישראל דמלכו בה התקשר, כדן בהם הוא יהיה השם אחד ושמו אחד, ועל דה הנה מתו ומנעים שבת אחים גם יחד. ואתה בגלות, אין הקדוש ברוך הוא נקרא אחד. מדוע? למה הוא לא נקרא אחד? כי אין זיווג. אין זיווג אמיתי. מה זה גורם לבני אדם? לרצות זיווג לא אמיתי. הקליפה באה ואומרת, בוא תזדווג עם מי? במקום עם הקדוש ברוך הוא. בסוד הדבר, כי כנסת ישראל שהיא המלכות, היא בגלות, והקדוש ברוך הוא, שוזי רנפין עולה למעלה למעלה, הוא נעלם. ונפרד הזיווג של זירנפין ומלכות והשם הקדוש אינו נמצא שלם ואינו אחד. ואנחנו אומרים שמה ישראל השם אלוקינו השם אחד, אנחנו רוצים לחזור לאחדות הזאת. לחזור לאמון הזה שיש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ומתי נקרא אחד? מתי נקרא אחד? בשעה שהמלכה, שהיא כנסת ישראל, ולא לילית הרשעה, נמצאת עם המלך. ומתחברים יחד. זה שכותב, והייתה לה השם המלוכה. מהי מלוכה? זוהי כנסת ישראל. והייתה לה השם המלוכה. שהמלכות נקשרת בה. ואז ביום ההוא, יהיה השם אחד ושמו אחד. מתי? באיזה יום? שכנסת ישראל, שהמלכות נקשרת. בקדוש ברוך הוא, ויש זיווג ביניהם. ועל כן אומר הכתוב, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, אשר יחד רומז על הזיווג הגדול הנקרא אחד, הנוהג במצב הבית, כנל שכולל איתו את מצב האלף. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מה הם ומכאן אנו לומדים את ג' המצבים של ישראל כלפי הקדוש ברוך הוא, שהם עבדים, בנים ואחים. שאלה שנייה, באיזה מצב נמצאים כנסת ישראל והקדוש ברוך הוא כאח ואחות? שאלה שלישית. מה הם דינים דחורה ומה הם דינים דנוקבה? ובאיזה מצב נמצאת המלכות בכל אחד מבחינות אלו?
האם מותר לאיש לקחת את אחותו? הסבר זאת דרך הפירוש, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, התעכב על הסבר המילה גם. שאלה הבאה. למה התגעגע דוד המלך שהיה מרכבה למלכות? ואיך זה קשור לכל אחד מאיתנו? שאלה הבאה, כיצד פרשת שמע ישראל מבארת את השאיפה ליציאה מהגלות והביאה, לא והביאה, והגעה לשבת אחים גם יחד? עד כאן היום, תודה רבה.